שלום, סרטון הבא הוא על חוקי חזקות, ובואו נסתכל על התרגיל הבא. 25x בחמישית y בשלישית כפול 2y בריבוע לחלק ל-10x בשלישית y ברביעית, ואני אמור לצמצם כמה שאפשר את התרגיל. עכשיו, כשאני בא לתרגיל הזה, דבר ראשון שאני שם לב, זה של-y בשלישית ו-y בריבוע יש את אותו בסיס, בסיס y. בסדר? ואז זה מוביל אותי לעובדה הבאה, שיש לי כפל של חזקות שיש להם את אותו בסיס, בואו נכתוב את זה, a בחזקת n, כפול a בחזקת m, אז זה שווה לי, לפי חוקי חזקות, ל-a בחזקת n ועוד n. זה אומר לי בעצם, חבר את החזקות, חבר את המעריכים של החזקות, אם יש לי בסיסים שווים. בסדר, אז בואו נעשה את זה. טוב, את אותו תרגיל עוד אותו דבר נכתוב אותו, רק הפעם אנחנו נחבר את החזקות y בשלישית כפול y בריבוע, לפי מה שאמרנו כאן זה y בחזקת 3 ועוד 2. אוקיי, y בחזקת 3 כפול y בריבוע זה היה y בחזקת 3 ועוד 2. טוב, בואו גם את זה טוב, אותו דבר, רק את 3 ועוד 2 זה 5, כמו שאנחנו יודעים. אוקיי, אז עברנו לתרגיל הזה, הצלחנו לצמצם את הכפל של y בשלישית כפול y בריבוע. אפשר לעשות עוד איזשהו צמצום קטן, 2 כפול 25, אני יודע שזה 2 כפול 25, אני יודע שזה 50, אז בואו נמחוק כאן את ה-2 ונכתוב כאן 50. אוקיי. עכשיו, כשאני בא לעשות את התרגיל הזה, אני שם לב שיש לי, להמשיך עם התרגיל הזה, אני שם לב שיש לי בחילוק חזקות הזה, ל-x בחמישית ול-x בשלישית יש אותו בסיס x, ול-y בחמישית לחלק ל-y ברביעית יש את אותו בסיס y, ואז אני נזכר בחוק חזקות הבא, a בחזקת n, שנייה, אני אמחוק את זה, נעשה חילוק קודם, a בחזקת n, לחלק ל-a בחזקת m, זה a בחזקת n פחות m. כן? זאת אומרת, במילים אחרות, אם אני מחלק חזקות, אז המעריכים, אם אני מעלה את החזקה של המחנה למעלה, אני עושה החסרה. מחסיר את המעריך מלמטה. אוקיי. שזה אומר לי את הדבר הבא. בואו נמשיך כאן. 50 לחלק ל-10 זה 5. x בחמישית לחלק ל-x בשלישית, לפי מה שאמרנו כאן, אם אני מעלה את החזקה מלמטה, אז אני פשוט שם את המעריך בסימן מינוס. זה x בחזקת 5 פחות 3. חזקת 5 פחות 3. y בחמישית לחלק ל-y ברביעית, זה y בחזקת 5 פחות 4. אוקיי, כן, פשוט מאוד שאני מעלה את החזקות מהמחנה למונה, אני פשוט צריך לשנות את המעריך לסימן מינוס. עכשיו זה כבר קל, אני פשוט צריך לכתוב את אותו תרגיל. 5 פחות 3 זה ריבוע. ו-y בחמישית פחות y ברביעית זה y בחזקת 1, או במילים אחרות רק y. וזהו, סיימנו.